בוקר טוב, עם ישראל, יום ראשון לסדר, פרשת מצורע. ובפרשת השבוע הזאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו ובא אל הכהן. חז"ל אומרים שעל הנגעים באים בעיקר על לשון הרע. לשון הרע זה באים נגעים. אומרים, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו ובא אל הכהן, מה זה אומר? כתוב שאדם שמדבר לשון הרע, אז כל המצוות שלו, מעשים טובים שלו והתורה שלו הולכים לצד השני, לחבר שלו. זה שהוא דיבר עליו, הכל עובר אליו. וכל העבירות של החבר שלו עוברים אליו. אז רק כאן הפסוק, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו. זאת אומרת, ביום שהוא יטהר, אז זה תהיה תורת המצורע, זה כבר הופך להיות חזרה תורה שלו, כי עד אותו יום התורה היא כבר לא שלו. זאת אומרת, באמת אדם צריך לדעת מה המשקל, מה המחיר שהוא הולך לשלם עבור סיפור לשון הרע. מלבד כל העוונות הנוראים שאדם צובר לעצמו, כמו שהגמרא אומרת, כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות עד לשמיים. כמה הדבר הזה נורא והיום, כמה הוא בנפשנו, כמה הוא מקלקל ומחריב ומשחית. כמה עד היום אנחנו סובלים מזה, מהדברים הנוראים הללו של חורבן בית המקדש, של שנאת חינם, שהכל בא בעניין של לשון הרע. למה אדם שונא לחברו? הוא שמע פה ושמע שם, ויש כל מיני דיבורים ודברים לא נכונים, כל מיני הוצאות שם רע למיניהם. לכן, אומרת התורה הזאת, תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן. מה זה והובא אל הכהן? אם אדם רוצה באמת שהתורה שלו תישמר, שהתורה שלו תישאר שלו ולא ייקחו לו אותה, והובא אל הכהן. צריך ללכת לתלמיד חכם שבדורו, ללמוד תורה, ללמוד הלכות לשון הרע. ללמוד הלכות רכילות, ללמוד מה מותר להגיד ומה אסור להגיד. איך יהודי צריך לחיות? הכל מתחיל מהפה, בפרט עכשיו אנחנו לפני פסח. המילה פסח מורכבת משני אותיות, פסח, פה מדבר. בפסח אנחנו עושים תיקון לאכילה. משמידים ומעלימים את כל החמץ מן הבית. בל יראה או בל יימצא. מאידך מצד שני אנחנו מדברים ומספרים מסיפור יציאת מצרים. משבחו של הקדוש ברוך הוא. זה המעלה של חג פסח, שמנקים מצד אחד את הפה מאכילה, כמו שאומר הרמב״ם, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. אומר הרמב״ם, שומר פיו ולשונו שומר מצרות נפשו, מה זה? שומר פיו מאכילות אסורות, ולשונו מדיבורים אסורים. שומר מצרות נפשו. פרשה קודמת, שלפני פרשת תזריע, לפני שבפרשת תזריע דובר על כל העניין של הנגעים, היה פרשה של מאכלות אסורות. שומר פיו זה פרשת שמיני, ולשונו זה פרשת תזריע בצורה. שומר בצרות נפשו, כל הצרות של האדם מתחילים עם הדברים הללו. ולכן, אחי ורעי היקרים, כל אחד ואחד יראה איך יותר לשמור ולנצור את לשונו, כמו שאומר הפסוק, לצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. והפסוק מתחיל, מי האיש שחפץ חיים ימים לראות טוב. מי לא רוצה חיים? העולם יעזרנו שנזכה לחיים טובים, ארוכים ומתוקנים, לעבודתו יתברך, אמן ואמן.